בום, יאללה, יאללה. בום, זה יכניס על אנרגיות טובות, אקשן. נגה בקות הלילה. יוצאים לרקוד. הבאת שם בריקודים. כן. אני חולה על ה... חולה על הסגנון. אני שאל, לקח לי לעשות כאלה, את כבר זרם, נכנסת. תשמעי, היה קצת קשה להתנהל איתו בצורה רגילה. יש לי רגש אליו מן הסתם, אבל ניסיתי כמה שפחות להתקרב, כי אני רוצה לדבר איתו. לעומת זאת, מה שקרה לנוער יותר מעניין. איך את הרגשת לידו? עשיתי את ההפרדה הזאת, אבל השיחה הייתה על הפנים, כרגיל. לפני השיחה, רציתי. רציתי. אמרתי, טוב, אני אלחם, אני אנסה, אני... אבל השיחה איתו רק חיזקה לי את זה, שזה פשוט לא ילך. והוא גם אמר לי משפט שאין. אין. אין לתאר אותו. הוא אמר לי, וחוץ מזה יש בנות שכאילו בבית עכשיו, ואת פה על חשבונם. לפעמים צריך להרגיש שמאבדים משהו כדי להעריך. ואתמול הוא כמעט איבד אותך כעיקרון, כאילו... הוא נתן לך הרגישה כאילו... ואז פתאום הוא חזר, ואומר, לא, אני רוצה שהיא תלחם איתי עד הסוף. עד הסוף. הוא לא אמר את זה לא לה, הוא לא אמר את זה לא לי, ולא לפית. אז למה לא לקחת את זה? אני יכולה לקחת את זה. אני יכולה לקחת את זה, נטע, אבל אני צריכה שהוא יעזור לי. אני לא יכולה לעשות את זה לבד, אני חייבת שזה יהיה הדדי. נכון. אין דבר כזה לבד, בזוגיות זה שתיים, אין, מאמי, אין. זה לא שאת רוצה והוא לא רוצה. זה הוא רוצה ואת לא בדיוק. לא נכון. כן. לא נכון, זה כבר לא במקום הזה. זה כבר לא במקום הזה מזמן. לא, אז... אז את לא עושה צעד מעצמך גם. לא עושה צעד מעצמי, כי... את יכולה להיות שגם הוא... כאילו אם בחור את מי שעשה לי איזשהו קטע. להפסיק לדבר על זה, חלס. עם כל הכבוד, הגענו לשלב שדי, כל אחת לעצמה.